פרק ה. ופלשתים לקחו את ארון האלוהים, ויביאוהו מאבן העזר אשדודה. ויקחו פלשתים את ארון האלוהים, ויביאו אותו בית דגון, ויציגו אותו אצל דגון. וישכימו אשדודים ממוחרת, והנה דגון נופל לפניו ארצה, לפני ארון אדוני. ויקחו את דגון, וישיבו אותו למקומו, וישכימו בבוקר ממוחרת, והנה דגון נופל לפניו ארצה לפני ארון אדוני, וראש דגון ושתי כפות ידיו כרוטות אל המפתן, רק דגון נשאר עליו. על כן לא ידרכו כהני דגון וכל הבאים בית דגון על מפתן דגון באשדוד עד היום הזה. ותכבד יד אדוני אל האשדודים, וישימם, וייך אותם בתחורים, את אשדוד ואת גבוליה. ויראו אנשי אשדוד ככן, ואמרו, לא ישב ארון אלוהי ישראל עמנו, כי קשתה ידו עלינו ועל דגון אלוהינו. וישלחו, ויאספו את כל סרני פלשתים עליהם, ויאמרו, מה נעשה לארון אלוהי ישראל? ויאמרו, גת יסוב ארון אלוהי ישראל, ויסבו את ארון אלוהי ישראל. ויהי אחרי הסבו אותו, ותהי יד אדוני בעיר מהומה גדולה מאוד, וייך את אנשי העיר מקטון ועד גדול, ויסתרו להם תחורים. וישלחו את ארון האלוהים עקרון, ויהי כבוא ארון האלוהים עקרון, ויזעקו העקרונים לאמור, הסבו אלי את ארון אלוהי ישראל להמיתני ואת עמי. וישלחו ויאספו את כל סרני פלשתים, ויאמרו, שלחו את ארון אלוהי ישראל, וישוב למקומו, ולא ימית אותי ואת עמי, כי הייתה מהומת מוות בכל העיר, כבדה מאוד יד האלוהים שם. והאנשים אשר לא מתו, הוכו בתחורים, ותעל שבעת העיר השמיים.